まあみんなさ、まず漫画と漫画す。אבל זה זז, זה יורד למטה. וואו! שו! אה, יש קבוצה שלמה שם, תראה. וואו. יאללה, איזה יופי, תראה מה זה. תראה, זה זז, זה זז. זה יורד למטה. הוא יורד למטה, תראה, הוא מתחיל לרדת. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתים יותר מדי? לא, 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 כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יו! רוד, בלם! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יו בנברות! ראית את זה?